עיניים, הכאב שהיא לא עובר, ואת חושבת שאני אחד, אלייך שוב חוזר. ותיעדבי עליי זה, כל השנים שהיינו יחד, ואת בוכה מצד לצד, ואני נשאר עם הפחד. ואני רואה אותך ככה הולכת, וחוזר לחברות שלך, מדברת, שואלת, מפיצה עליי שמועות בכל השכונות אליי. מסתכלת עם כל ההודעות שלי, ועוד אומרת לי זה אני ואתה. סוף סוף הימים ישמור עלייך, מי ייקח אותך הביתה? בטח לא אני, כי אני לא סומך על אף אחד. ותמשיכי לבכות גם בשירים שאני שלח, כי אין אני אז אין אף אחד. בטלפון וצלצלי אליי, אני אחסום אותך, אני רציתי אותך שתהיי לידי, אני לא יודע מה קורה בעולם הזה לבד, תגידי לי מה קורה, אין אף אחד. תמשיכי לבכות עם הכאב שלך, אני לא יודע מה קורה עם אמא שלך, שזה מה שאת בחרת, את בחרת את הפרידה שאני הוצאתי לך טבעת. איזה טעות עשיתי לך, what the fuck, איזה טעות, את עושה לי צרות בלילות, ואת אומרת שאני הבן אדם יחיד שיבוא אלייך שוב. איך השירים שלי את יכולה לשמוע אותי עוד בלום, ואני אומר לך את זה ככה, תביא לי, תשמעי, תדליקי את המנור הזה שבמוח שלך, שאת לא תשכחי אותי לבד. אמרתי לאמא ואמרתי לאבא שאני לא רוצה אותך, היה לי כיף איתך, האמת שאת הכנסת אותי למלא דיכאון. ישמור עלייך ומי ייקח אותך הביתה? בטח לא אני, כי אני לא סומך על אף אחד. ואני מת עלייך, ואני מת עמך בלילה, תגידי את תמיד כולם באים עם הלבד. טלפון אחד מצלצלי אליי, כי הכל פה סתם לי נשק מלא, ונריב אותם, שמי אותי ואני אחסום גם, כאילו דברים מלחמות בעולם זה שורף גם לי. הסרטון שלך זה כואב גם לי, המעות שלך אולי כל זה ערב מרוחך, אז זה מה תקשיבי טוב להודעה, ומי ישמור עלייך, ומי ייקח אותך הביתה? וכולם קנאים, וכולם מפגרים, וכולם מטומטמים, לא סומך על אף אחד, לא סומך עלייך, ואני מתינך בלילה. נכנסיתי למרוב הדיכאון שאני לא איתך, בטלפון לך וצלצלי אליי, גם יכול איתך יותר מדי פעמים שניסינו להיות יחד, אני ואת רציתי נשיקה, אמרת לי אותי שאני אהיה איתה, וזה לסוף הימים של תחזרי. אני רציתי אותך שתחזרי אליי, לא יכול, הגיטרה הזה קומע אותי.